היה לנו גם כמה פעמים שהיינו ב... בתרגיל, של... סליחה, במבצע של כמה ימים, גם כן בין הכפרים בשומרון, ובאחד המקרים נשלחנו לעשות חיפושים בכמה מערות באזור, באזור הכפר, ופשוט הלכנו, ראינו רועה צאן עם העזים שלו, והוא פשוט נדרש, בניגוד לרצונו המוחלט, לבוא איתנו. למרות שהוא התנגד ואמר שלא, והעזים שלו יברחו והתפזרו, כבר היה ערב, פשוט נלקח וליווה את הכוח, והיה צריך להראות לנו מערות באזור. יום אחר כך, הוא כמובן, סליחה, אותו בחור, שחררנו אותו בערב, שהלך לחפש את העזים שלו, כבר היה לילה, די מאוחר בלילה, והוא גם מתלונן על זה שעכשיו הכפר יחשבו שהוא משת"פ ועלולים לפגוע בו. יום אחר כך גם חיפשנו מערות באזור וגם אספו איזשהו בחור מפאתי הכפר. מצאנו אפילו מערה אחת שעם הפתח שלה מלא בגזם, ואחרי שכיתרנו את פתח המערה, המפקד היחידה אישית דרש ממנו לגשת ולפתוח את ה... לפנות את הגזם מפתח המערה. כלומר, לסכן את החיים שלך ועל... לא ניתן לחיילים שלנו לעשות את זה.